אני מאוד מזדהה איתכם ואני רוצה לחזק אתכם. זה מקרה פסול, חמור ומגונה. הוא חרפה לכל אדם והוא חרפה כפולה כשמדובר בקצין. אני מתבייש בשם דרגות הקצונה שמעורבות באירוע הזה. כל צורה של פגיעה מילולית, פיזית או פגיעה בפרטיות היא חמורה ביותר והיא לא מקובלת עלינו. אנחנו קבענו במקרים מהסוג הזה עיקרון של אפס סובלנות, ולראיה הקצין נעצר, הודח לאלתר ויעמוד למשפט בבית דין. אני רוצה לומר לכם שאנחנו עושים מאמצים גדולים כדי ליצור אווירה של ביטחון בכל יחידות צה"ל. אנחנו עושים את זה דרך הטמעה, דרך לימוד. אנחנו נמשיך. אנחנו עושים את זה דרך ביקורות. אנחנו עושים את זה דרך מנגנוני דיווח ויכולות דיווח שאנחנו מעודדים אותם, ואני מעודד אתכם. אנחנו נעשה עוד דבר בשבוע הבא. אנחנו נעשה עצור פעילות בכל הצבא. כל הצבא יתעסק יום שלם בהגברת המודעות, בלימוד ובטיפול ובאופן שבו צריך לטפל במקרים מהסוג הזה. עכשיו, מה הדבר הכי חמור שהיה פה? הדבר הכי חמור שהיה פה מעבר לפגיעה בפרטיות שלכם שהיא מזעזעת, זה שבירת כל הקוד הפיקודי שלנו. מה הבסיס הפיקודי? הבסיס הפיקודי זה אמון, זה דאגה לחייל, וזה ביטחון שאנחנו יוצרים לחייל, לחייל או לחיילת. אמון זה שכל חייל או חיילת סומכים על המפקד שלהם ויודעים שהוא איש ערכי. זה אמון. זה המבחן הוא שכל חייל ירגיש בצה"ל בבית. זה לא מה שקרה פה, אבל על דרך החיוב זה מה שצריך לקרות. במובן הזה כל מפקד הוא הורה של החייל או של החיילת שלו. זאת האווירה שאנחנו צריכים שתהיה שוררת בכל הצבא. אנחנו נמשיך ללמד את התחום הזה. זה מסוג הדברים שלכל חייל וחיילת יש באמת השפעה על התרבות ביחידה ועל התרבות בצה"ל. כל מי שמעלים עין חוטא ומתחזק את התרבות השלילית. וכל מי שמגיב לכל אירוע שהוא בעייתי או חריג, אפילו אם קצת, עוקר את התרבות הזאת. איך עושים את זה? עושים את זה בשיעורים, עושים את זה בשיחות, עושים את זה בשיחות אישיות, עושים את זה גם באנישה. ויש לכולנו עניין גדול מאוד לראות שהתרבות בצה"ל היא התרבות הנכונה. ברוב המכריע של יחידות צה"ל, האווירה היא אווירה בריאה, היא אווירה נכונה, היא אווירה שמוקיעה במהירות רבה כל חריגה בתחום הזה, אבל יש יוצאים מן הכלל, ואתם חוויתם אותו פה על בשרם. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולהגיד לך הערכה רבה. אני חושב שעשית פעולה נכונה, יותר מזה פעולה אמיצה. אני אומר את זה לך, אני מחזק אותך, ואני מחזק את כל הבנות האחרות שנפגעו, והדוגמה הוא מופת. תודה רבה, ותתחזקו מכל האירוע הזה. באמת נס שעצרנו את זה בחג החנוכה, שזה לא סתם קרה עכשיו, ואני רוצה באמת לאחל לכל הבנות שנפגעו, שהנרות האלה שאני מדליקה עכשיו, יאירו אותן, ויאירו את ההמשך של הדרך שלהן, ונזכרו תמיד שיש תקווה ושאנחנו חזקות ואנחנו נעבור את הכל, ובאמת שתמיד יש אור בקצה המנהרה, וזה הנרות שאני עכשיו אדליק.